עושים לכם, לא יודע מה, קבב, משהו כזה. נכון? מרים, תעשה כינור, מרים. נו, מרים. לפי המוזיקה. מרים, לשקט. איזה יופי, איזה יופי, מרים. איזה... תעשי לי ממנו מברשת. נו, תעשי גם חליל, תעשי חליל. יונתן הקטן. וואי, תנהג לי גם בחליל, מרים. אני יכולה לנגן על כינור. חנן רוצה שתנגני על החליל, לא? מרים, תרקדי, נו. נו, תני איזה ריקוד, מרים. איזה ריקוד למה אתה לא הולך לצבא? איזה ריקוד בטן עם מחשוף. אני עשיתי צבא. הוא עשה צבא? כן. איפה החברות שלכם? למה אתה לא מביא אותם להורים שלך? מרים. עכשיו אתה מדבר על טמבלי. מרים. תראה כמה הוא עושה תמונה. תראה, צילמו אותי בתוך האוטו של הפועל, של בר המסעדה. התמונה בשלי בתוך האוטו. את מסכימה לי לצלם אותך? הוא צילם אותי באוטו שלו. את רוצה לנהוג? שים אותך בעירום? למה אני לא רואה את התמונה? הוא צילם אותי, כאילו אני לא בעירום? גלגל החזרתי. עם בגדים? עם בגדים הוא צילם אותך? כן, בתוך האוטו ככה. את רוצה גם לנהוג? הוא צלצל לי תמונה, הוא עושה. מרים, בואי תצא על אופנוע. חייתי צילמו אותי על אופנוע, אבל אין תמונה. מרים, בואי תצא על אופנוע. אומרים זה נגיע לאינטרקן. איזה אינטרקן? איפה זה? לא יודעת. לא הולכים לשם. התמונה שלי. באינטרנט. אינטרנט, לא הולכים שם. כולם הולכים לשם לאינטרנט. מה, לא היית שם עדיין? לא הולכים זה בתל אביב. זה פתוח? כל התמונה שם. זה פתוח עד 10 בערב. לא הולכים את התמונה שלי. זה פתוח עד 10 בערב האינטרנט. אבל אומרים תמונה שלי הולכים להגיע לשם. כן, זה מגיע לשם, אחר כך זה עובר למשרד הפנים. אבל לא הולכים את התמונה שם. יש מתנה בזה? משהו? בטח יש מתנה, את צריכה ללכת לקחת... אולי יתנו לך איזה רכב, מי יודע? את צריכה ללכת לקחת את זה מהאינטרנט. זה פתוח עד 10 בערב. בחיים בתל אביב. שיזמינו אותי אני אלך. ברחוב העלייה. אתה יודע מי אותי למותי? מי אותי? בן של בתיה. הבן שאיזה בתיה? זה, איך קוראים לו, הלכה אימא שלו. יעקב. הסבתא של הלכה. כן, זה יש לו כלב שחור. בן של בתיה, כן, הצעיר הזה. באים עליו הרבה בחורות, הוא שם להם שירים בתוך הבית. כן? מה הוא עושה להם בבית שם? מה הוא עושה להם שם בתוך הבית? הם באים נקושי בגדים טובים, גישותיים, באים אליו, עושים להם שירים שם. רוזגים איתו, אני לא יודע. דוד ראית איזה טלפון יש לה? מרים, תראי לו את הפלאפון שלך. ראית הפלאפון? כן. יאללה, איזה פחד איתך, מרים. מה את, כן, מרים, מה, שמה אותו בחזה? מרים, מה המספר? מה זה, הפלאפון שלי? גנבו לי אותו לפני שבוע. מה זה, מה, גנב לי את הפלאפון? תביא את הטלפון, זה שלי. תביא את הפלאפון שלי. מה זה, זה היה שלי לפני שבוע, גנבו לי אותו. מה זה, את גנבת לי אותו? את גנבת לי את הפלאפון? אחד. עובד, מה, את גנבת לי, תביא, זה שלי. למדתי על זה. זה שלי, תביא לי את זה. אני תופסת במספרים. זה שלי המספר הזה. את יודעת מספרים? כן? מרים, מה המספר שלך, לא מרים? יכולת לעשות. מרים, מה המספר שלך? תרשום מספר. מרים, מה המספר שלך? מרים, מה המספר שלך? תרשום את המספר רגע, נו. דקה. 054. נו. מה זה, 43 כמה? 4? תראי לי. מה זה? זה הפוך, יש 434. 4. 49. מה זה? לא יכול להיות. 5.